שלום לכולם, כאמור לבטילין, כלבות של אלן מהאתגר הקודם, פוקמון רובי עם גנגר ועל הקזם היה מעצבן מההתחלה, מעצבן מהאמצע, מעצבן בסוף. סתם, צוחק. כאילו, מה המשך זה יחסית קליל, אבל בוא נגיד שקרבות נגד שניים זה בדרך כלל די מעניין, זריז יותר משישה, אבל זה עדיין בדרך כלל שצריך למצוא אסטרטגיה נכונה איך לנצח כל משחק. כרגיל ממשיכים עם הסרטונים של הקבוצה הכי טובה, פעם חוזרים חזרה ל-Univergen, אבל הפעם זה ל-Y2, וזה קצת שונה מהפוקמון בלק ווייט, כי יש שני מכונים שהם שונים, מכונים נגד ריב שונים, פוקמונים שונים, וגם תחמים נגד גץ ופוקמונים שונים, יש הרבה דברים שונים. לכן חשבתי שאני אעשה סרטון בנפרד מפוקמון שחור ולבן. אז כמובן, מה זה הקבוצה הכי טובה? קבוצה שיש לה שישה פוקמונים שהיא אמורה לעשות את הקבוצה העבודה הכי טובה בשביל לעזור לכם נגד כל השמונה המכונים, נגד היריב שלכם, אליט פור, צ'מפיין, קבוצות רעות שזה טיפ פלזמה, גצס וקולרס. וזהו ביקרון. אז בואו נתחיל. כמובן, הפוקמון התחלתי שהכי מתאים זה כמובן הסמראט. סמראט הוא פוקמון מסוג מים, ואתם משיגים את אשואט. נתחיל בתור אשואט, והוא פתח לדואט רמה 17, רמה 66 זה פתח לסמראט. וכמובן שלסמראט יש סטאטים יחסית מאוד מאוד טובים. יש לו 108 ספיישל אטאק, 100 אטאק, 95 הלף, יחסית איתן כיס, לא כזה מהיר, אבל זה בהחלט עושה את העבודה לה טובה. וכמובן, הארבעה מתקופות שאני חושב שהכי מתאימים לסמראט זה סרף, אייס בים, מגה הון ודיק. פעם קודמת בבלק ווייט הייתי אומר לך בליזרד ולא אייס בים, כי אייס בים זה פוסי, מה? אבל את אייס בים אפשר להשיג לפני שתולכים נגד גצס, ככה יש לכם אייס בים נגד גצס וגם נגד הקרב האחרון שלכם נגד הריב ולהליט פור לצ'מפיין, שזה מאוד מאוד שימושי ומאוד חשוב. אני חושב שלאלופה יש שלושה דרקונים ולגצס יש את הג'ו גם. וכמובן שסוף אפשר להשיג בתור HM, אייסבין גם בתור HM, מגאחון זה הארדסקייל ודיג זה בתור TM גם. בכל מישהו שבתקופות המים האחרים שלכם כמו ווטרגן, רייזר של ווטרפורט, אז שתשיגו את סרף. אתם יכולים להחליט להשתמש גם בתור רוונג' אבל לא מתקפת חימה כל כך חלשה. עם כל המתקפות האלה, סמראט טוב נגד כל הפוקונים של המכון הרבי בחוץ ממולגק, הוא לא פגיע ממתקפות דיג. נגד כל הפוקונים של קליי, כי במקום פלמודר יש לך סנסלאש וגם הוא חלש נגד מים. נגד קרקוסטה של מרלן עם דיג. נגד כל הפוקונים של קולרס חוץ מקלינטלן, כי כפי שאתם רואים, קלינטלן מחזיק אייטם שקולו אייר בלון, זה אומר שהוא סוג של מרחף באוויר, זה אומר שלא יכול לפגע מתקפות אדמה. נגד דראפיון, טוקסיק קוק והדרגן של גצס. נגד כל הפוקונים של היריב חוץ מבופלנד, אבל דעתי זה הרוב מ-Superior. נגד כל הפוקונים של האליט פור חוץ מקפוגויגס. נגד כל הפוקונים של האליט פור השני חוץ מסקרפטי. נגד כל הפוקונים של האליט פור השלישי. ונגד כל הפוקונים של האלופה חוץ מלאפרס, כי יש לכם אסבים, זה טוב נגד ארבע מהפוקמונים שלה, ואגון חלש לדיג וגם לסרף. הפוקמון השני שהצטרף לקבוצה זה לוקריו. לוקריו הוא פוקמון סוג לחימה בברזל. אפשר להשיג את לוקריו ממש בתחילת המשחק עוד לפני המכון הראשון בתור ביולו. כמובן שיצטרכו לפתח אותו עם חברות גבוהה במהלך היום. פשוט תתנו לו את היקום כשהוא יהיה עם חיים קטנים, תשתמשו למשיקויים, לאקסט אקסטפן בשביל להגדיל את החברות, וכמובן הכי חשוב, דוג שלא ימות, כי כל פעם כשפוקמון פיינט, הוא מקטין את החברות של דוגו, שגלה כמה שיותר רמות במהלך היום, והוא פתח לראות לנו בימים בעוד 20-21, כי אתם מסכים את ריאול ברמת די נמוכה. שאני אומר שהסטאטים של לוקריו מאוד מאוד טובים, יש לו 110 אטאק, 115 ספיישל אטאק ו-90 ספיד, וגם הוא לא כזה שביר, לוקריו יכול לעשות עבודה מאוד מאוד טובה. לכן אני חושב שכל המתקפות שמתאימים ללוקריו זה מטאקלור, אורוספיר, דרגון פולס ורוקסלייד. מטאקלור כמובן כי אנחנו צריכים את זה. מטאקלור אתם צריכים להשתמש הארדסקייל בשביל זה. אורוספיר אתם משחקים ברמה 51, שתשתמשו בתקופות אחרי שיש לכם פה פולס פארם או קאונטר. פולס פארם תשתמשו עד שתשיגו את אורוספיר. אני יודע שזה נורא מאוחר, אבל זה בהחלט שווה את זה. אתם רוצים ללכת על קורס קארמה, זה בהחלט אפשרי, אבל כל פעם זה יוריד לכם את הדפנס וספיישל דפנס בדרגה, ואתם יכולים להשתמש בזה מקסימום 8 פעמים. דרגון פולס זה ברמה 60, בהחלט שם שנגד פוקמוני דרקון, ורוקסלייד זה פשוט נגד פוקמוני מסוג אש, כדי שיהיה לכם משהו נגד פוקמוני אש, בגלל שלוקריו חלש נגד אש.
עם כל המתקפות האלה, בוקר היום משמיד לגמרי את כל המכון הראשון, זה כמובן שריולו למד בתקפה של לחימה, או קאונטר גם עושה את העבודה, כי כל המתקפות שלהם פיזיות, נגד כל הפקולים של המכון החמישי חוץ מסנסלאש, נגד כל הפקולים של המכון השישי חוץ מסקאמרי, כל הפקולים של המכון השביעי, שוב, רק את זה אם תשיגו דרגל פולס וזה ברמה 60, אז יכול להיות שלא יהיה לכם מתקפה סופר אפקטיבית בשביל לוקריו נגדם, אבל זה עדיין, אתם יכולים להגיע לרמה 60 פשוט זה ככה בזמן, ובדרך כלל מגיעים לרמה 60 רק אחרי גצס, ונגד קרו קוסטה של המכון השמיני, נגד מגנטון, מגנזון וקלינקלר של קולרס, נגד הדרגן של גצס, נגד כל הפקולים של היריב חוץ מספיריור, נגד שנגלו ודריפגלם של הליטפור ראשון, נגד כל הפקולים של הליטפור השני, נגד סיג'ל של המכון של הליטפור השלישי, ונגד כל הפקולים של האלופה. כן, עד כמה, אז זה עד כמה של קריירה טוב, הוא בעצמו יכול לשמש במתקפות סופר אפקטיביות נגד כל הפקולים של איירס. הפוקומון השלישי שהצטרף לקבוצה זה פוקומון תופעה מסוג חדש, בגלל זה אמרתי לכם שעושה סרטון נפרד, כי הרבה פוקומונים הולכים לרשנים ומאוד מאוד חזקים מפוקומון בלאק וואט. שלא תבין, הפוקומונים בלאק וואט גם טובים, פה אפשר לעשות פוקומונים עוד יותר חזקים, ואני כמובן להתקרב על הברייביארי, אפשר להשיג את ברייביארי, כן ברייביארי, לא את הפחות הקודם של רופלט, את ברייביארי איכשהו, ברמה 25 אם אני לא טועה, אפשר להשיג אותו ממש ממש בתחילת המשחק, כפי שסימנתי לכם. ברגע שתסיימו את המכון השלישי, אתם מתכוונים טיפה אקדמיה, אתם נמצאים קורס בפעם הראשונה, ואז יש לכם אזור של בתים נטושים כאלה, ואז אתם הולכים לימינה, ואז ביום שני מעל אותו בבוקר, אתם תראו את בריווירי בחוץ כזה, אתם תראו אותו עומד כזה במקום מתעפף עם הכנפיים שלו, פשוט כאילו תלחצו כאילו סוג של דיבור איתו, ואז תלחמו נגדו ופשוט תתפסו אותו. ובריווירי שלא דבר שהסטטים מתעורפים, פשוט תראו את זה, יש לו 100 חיים, 123 עטק, זאת הרבה יותר רפואי גבוה מגארצ'אם. יש לו יחסית, הוא לא שביר, ויש לו 80 מהירות. זאת אומרת שהוא יכול לקחת הרבה פקמונים, לחטוף הרבה מכות ולתת מכות בצורה מטורפת. וגם יש לו אביליטי, שפה כל פעם כשרוקדים לו סטאט, אם זה דפנס או ספיד, הוא מעלה את העתק שלו בדרגה אחת. זאת אומרת שיכול להיות עוד יותר חזק. וכל שאני חושב שהכי מתמיל ברוויארי, זה פליי, קראש קלור, סופר פאוור ורוק סטייל. כמובן ש... פליי אתם יכולים להשיג אותו בצ'אם, קראש טו קלו תשיגו ב-446, אתם יכולים לשאול שבתקופות הנורמל שיש לך שיש לך אז שזה בטח סלאש, ורוק סטייל זה פשוט נגד חופשות שלו שזה קרח. ועם כל המתקופות האלה, ברייברי טוב נגד כל הפקולונים של המכון השישי חוץ מסקאמרי, נגד קרקוסטה של המכון השמיני, נגד מגנטון מגנזון וקלינקלן של קורס, נגד טוקסיקרוק והדריגן של גצס, נגד כל הפקולים של היריב, כן, נגד כולם, נגד דריפבלים ושנדלור של הליטפור ראשון, נגד כל הפקולים של הליטפור השני, נגד סיג'ליף של הליטפור השלישי, נגד כל הפקולים של המכון הרביעי, ונגד כל הפקולים של האלופה חוץ מהקסורס וג'ואלגיה. כן, זה תבינו עד כמה שהפקולים שאני מבין לכם כל כך טובים, וזה רק ההתחלה. הפוקמון הרביעי שיצטרף לקבוצה זה פרטון, פרטון הוא פוקמון מסוג אסד ומרזל, אפשר להשיג אותו ממש ממש על ההתחלה עוד לפני המכון החמישי לפני המכון של קליי, כי בלאק טו ווייט הוא סוג של המשך, לכן אפשר להשיג אותו עוד לפני המכון של קליי. כמובן שזה חשוב מאוד, כי הוא פתח נורא נורא מאוחר רק ברמה 40, לכן פשוט תביאו לו את האקספיריינס, פשוט תנו לו לשבת בצד עוד שיגיע לרמה 40, ואז הסטטים שלו והמתקפות שלו יורדת לך זה כבר. כמובן, תראו את הסטטים שלו, יש לו 94 עטק, 165 דפנס, 165 ספיישל דפנס, וגם יש לו יחסית די הרבה חיים. זה מה שיכול לתת הרבה מכות ולחטוף הרבה מכות. הבעיה היחידה שהוא די איטי, אבל זה לא בעיה, כי יש לו רק שתי חולשות. וכמובן, המחירים בתקופות שלכם מתאימות בשביל פרטון זה פאור וויפ, איירון הד, איירליסט וגודלס. בעקרון, המתקפות שאני הייתי מביא בשביל פרטון, אפילו להשתמש בו בשביל הפלייפלו של Y2, מאוד מאוד שימושי. פאור וויפ זה ברגע שהוא פתח את פרטון ולמד את זה בעצמו, איירון הד זה ברמה 6, ואיירליסט וגודלס זה פשוט DMs שתביאו לו. איירליסט יכולים להשיג אחרי המכון השישי, פשוט תדברו עם המחיר בתוך הבניין מעל הפוקמון סנטר, ואז תראו את זה בפינה של המרפאה. ופרוקטור זה איירליסט ובולדוס, תשיגו את זה אחרי שנצפרו את המכון החמישי. עם כל מתקפות האלה, טרקטון טוב נגד כל הפוקונים של המכון השמיני, נגד כל הפוקונים של קורס חוץ מקלין קלן ובהימיה, בהימיה, אני לא יודע איך אומרים את זה נכון, נגד דראפין וטוקסקורק של גלצס,
נגיד סימסיר וספיריור של היריב שלכם, אבל אתה תזהר מסימסיר, כי הוא כבר נאמר ארבע פעם חלש לזה. נגיד השנדלור וגולורק של הליטפור הראשון. נגד כל הפוקונים של הליטפור השני חוץ מלייפארד. נגד כל הפוקונים של הליטפור הרבי. ונגד אגרון, נאפרס וארקיאפ של האלופה. פרלטון מאוד מאוד שימושי, מאוד מאוד טנקיס, והוא סוג של חומת הגנה בשבילכם. פוקמון החמישי שיצטרף לקבוצה זה עוד סוג של חומה, זה כמובן נדבר על גיגלף. גיגלף הוא סוג אבן בלבד, אפשר להשיג אותו נורא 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 מוקדם, אפשר להשיג אותו באזור של עוד לפני המכון השישי, אבל בשבילו אתם תצטרכו להשיג אימולגה. מה הכוונה? הוא אינגיים טרייד. תשיגו אימולגה באזור של המכון החשמל, שזה המכון הרביעי, תתראו שם עשב שקשק, לפעמים זה יוצא אדנור, ולפעמים זה יוצא אימולגה. פשוט תתפסו אחד, ואז תלכו לבניין שמעל הפוקמון סנטר, תראו שם בניין קטן, תראו שם בסדר, ואז תראו בניין קטן, ואז תראו שם את ההקר הזה, כפי שאתם רואים בתמונה, והוא יקש מחכם אימולגה, והוא יתן לכם גיגלף. מה שטוב בו, שבגלל יש לו אדמנט נייצ'ר, זה אומר שיש לו יותר אטק, פחות ספיישל אטק, בגלל שהוא אינגיים טרייד, הוא יקבל בוסטר אקספיריינס, זה אומר שיעלה ברמות הרבה יותר מהר משאר הפוקמונים שלכם, וזה מאוד מאוד שימושי. עכשיו נדבר על זה שהסטאטים של גיגלף נורא נורא טובים, הרבה יותר טובים משל פוקמון אבן רגיל. יש לו הרבה חיים, הרבה אטאק ודפנס, ויש לו 80 ספיישל דפנס. בדרך כלל פוקמון אבן יש להם 70, 60, 50, לא יש 80, זה אומר שיכול לקחת מתקופות מים של ספיישל, נורא נורא טוב. כמו תראטון נורא נורא איטי, אבל בפוקמון טקסיס כזה, כמובן חייב להיות איזה סוג של חושה. כמובן המתקופות שהכי מתאימים לגיגלף זה סטונג', רוק סלייד, בולדוז ואקספלוז'ה. כמובן, אני לא חשבתי לשנות משהו מיוחד לזה. רוק סלייד וסטונג' זה עלי ברמות, כמובן אקספלוז'ה, ובולדוז זה TM שתשיגו אחרי שתנצחו את קליי. עם כל המתקופות האלה, גיגלף יכול לנצח את כל הפוגונים של המכון השישי חוץ מסקאמרי, הקרקוסטה של המכון השמיני, נגד מגנטון, מגנזון ומטנק של קורס, נגד דראפיאן וטוקסיק רוק של גצס, נגד אנפזד וסימסר של היריב שלכם, נגד שנדלור ודריפטלים של הליטפור הראשון, נגד בישארפ של הליטפור השני, נגד סיג'לף של הליטפור השלישי, נגד אגרון, לאפרס וארקיאפס של האלופה. בעיקרון אתם יכולים לשנות את המתקפות של משהו אחר, אבל אני חושב שזה מתקפות הכי מתמוד בשביל גיגלף. אקספלוז'ן זה סתם בשביל, אתה יודע, אם אתם רוצים לתת את הפינישינג בלו בשביל הפינאלי. זה לא כזה עבוד נגד אגרון וארקיאפס, כי הם סוג של חסינים נגד המתקפות האלה, אבל בכלל תלכו על זה בעיקר נגד לאפרס, כי אני לא סובל את לאפרס. אם תראו באתגרים שלי למה אני לא סובל אותה, זה בעיקר בגלל סין. וכמה הוא בובן, הגרנד פינאלי, איך אפשר בלי לא, אחד הפקונים אוהבים עליי של היונו רייג'ר, זה שנלור. שנלור, אם אתם זוכרים, פוקמון מסוג אש ורוח חפאים, מאוד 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 חזק, והרבה שימושים מבלק ווייט, וכבר תבינו למה. כמובן אפשר להשיג אותו עוד לפני המכון השישי גם, בסוג של ה-Lost Tower, אם אני טועה, זה השם שלה, שם מגדל, וגם שם אפשר להשיג את החפץ שנקרא Lucky Egg, שבו אתם יכולים לקבל experience, כל עוד הפוקמון הראשון בקבוצה שלכם מחזיק את זה. אתם פשוט תדברו עם הפרופסורות שנמצאת שם, שנמצאת שם ממש במקום הראשון ותתן לכם אותו. כמובן שהוא פותח ללמד ברמה 41, ואז בשביל שאתה לא רוצה לקבל דסקטון, אני לא יודע איך אפשר להשיג את זה בבלק 2 ובווי 2, כי לא השתמשתי בו בבלק 2 ובווי 2, פשוט תסתכלו ביוטיוב ובגוגל, אני די בטוח שזה נמצא באותם מקומות שהדברת עליהם בסרטון הקודם. שלא נדבר על זה שהסטנדים של שאני לא מאוד מאוד טובים, אין לו כזה הרבה חיים, אבל יש 90 דפנס וספיישל דפנס, זה אומר שהוא יחסית טנקיס ויש לו 145 ספיישל אטאק, זה אפילו יותר גבוה משל הקהל הכזה, יותר גבוה משל גנגר, ויש לו 80 ספיד, זה אומר שלמרות שאין לו הרבה חיים, הוא יכול לקוף הרבה פקומונים ואפילו יכול לשרוד מכה או שתיים. ומכל זה, אני חושב שהמתקפות הכי מתמודות בשביל שנלור, זה פליים פיור, שנבול, אנרג'י בול וסקי. כן, אנרג'י בול וסקי, אתם יכולים להשיג את אנרג'י בול איפה שאתם מתחילים את המשחק, איפה שהבית שלכם, יש שם אגם כזה קטן בצד ימין, תשתמשו שם ב-HM Surf, אז תשיג שם את האנרג'י בול, וסקיק זה TM, שאתם יכולים להשיג אחרי שתעברו את ה-Reversal Mountain, תלחמו נגד היריב בפעם השלישית, תמשיכו שם הלאה, ואז תראו שם ים עם מי קטן, ויש שם את ה-TM של ה-Psychic. וכל המתקפות האלה, שם לא מאוד מאוד שימושי בשבילכם, שלא נדבר על זה שפליימפלור זה גם טים שתוכלו להשיג, כמובן רק אחרי שתנצחו את גצס, יכול להיות שתשיגו את זה לפני זה, בחיים לא בדקתי, שלא נדבר על זה תשיגו מ-53, אם רוצים תוכלו להשיג את זה לפני שתשיגו הגיעו לטוויס מאונטן, זה פשוט צמוד על הכניסה שאמר שם בניין, ממש בפינה, הטים של שנלור. עם כל המתקפות האלה, שנלור טוב נגד כל הפוקונים של הליטפור, כל הפוקונים של המכון השישי,
חוץ מסואנה, כן, האמת שבדרך כלל אני אומר כל פקונים חוץ מסקרמרי, הפעם הוא נוי טוב נגד סרובט עם שלבו וסקרמרי עם פלינפור או פלין ברסט, אלו מה יהיה לכם עד אז, נגד כל הפקונים של המכון השמיני, כמובן כי יש לכם אנרג'י בור, נגד כל הפקונים של קורס, כן, נגד כל הפקונים שלו, כולם חלשים נגד אש, ובהים הם חלש נגד שלבו, נגד קאפה גריגס סייז מטוד וטקסיק רוק של גצס, נגד ספיריור של היריב שלכם, נגד כל הפקונים של האליט פור הראשון, נגד קרוקדל ובישר של האליט פור השני, נגד כל הפקונים של האליט פור השלישי, נגד כל הפקונים של האליט פור הרביעי, ונגד לפרס של היריבה שלכם. שנדלור בהחלט, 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 אפשר להגיד שהוא אחד מה-MVPs. הוא, לוקריו, וגם בעיקר סמראט. אבל אני חייב להגיד ששנדלור ולוקריו בעיקר הכי הרבה יעזרו לכם. אני ממליץ לכם ברור וחום להשתמש בהם. טוב, חבר'ה, זה בעיקרון הסרטון, מקווה מאוד שנהנתם. כמו הזמן, אתם יכולים לשלוח לי תגובות איך הסרטון הזה היה ומה יש לשפר. הסרטון הבא הולך להיות כנראה חזרה לקבוצה שלי מאומגה רובי, ואנחנו הולכים לבקר את המשחק שאני הכי לא אוהב, פוקמון פלטינום. האם מאומגה רובי הולכים לעשות את זה יותר קליל ממה שמסו בפוקמון לב זהב? מיד נברר את זה בסרטון הבא. יאללה חבר'ה, להתראות.